סוף לתהיות, לחיפושי משמעויות. אני יודעת שמצאתי אותך. כל הנערות עוד ישטפו את הדמעות. אני יודעת שמצאתי אותך. שמע קולי קורע את הדממה בשיר אהבה. וגם עד סוף העולם אני הייתי הולכת איתך, הולכת איתך. וגם עד סוף העולם אני הייתי הולכת איתך, הולכת איתך. שלום, סטודנטים יקרים, רוצה לאחל לכם בהצלחה בהמשך הדרך, גיוס נעים, שכל אחד יעשה את הדברים הכי טובים שהוא יודע לעשות, כפי שבית ספר כדורי במכללת הנדסאים לימדו אותו. שיהיה לכם בהצלחה. כל תלמידי כיתה י"ד, 1 ו-2, מאחל לכם בהצלחה בהמשך הדרך, עלו והצליחו בכל מה שתבחרו לעשות, במיוחד במקצוע שלימדנו אתכם, ושיהיה המון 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 בהצלחה. תלמידי י"ד יקרים, מאחל לכם בהצלחה בחיים הבוגרים שלכם, גם בצבא וגם בהמשך. שלכם כל טוב, תנסו ליהנות. שכבת י"ד היקרה, ברוך השם אתם מסיימים עכשיו חלק משמעותי בחיים. מאחל לכם כל יום להמשיך וללמוד לפחות דבר חדש נוסף. תלמידי י"ד יקרים, מאחל לכם בהצלחה בגיוס לצבא, בכל אשר תעשו, תצליחו, תביאו גאווה לעצמכם ולנו. י"דים היקרים, אני מאחלת לכם המון הצלחה בהמשך הדרך. תהיו מצוינים בפרויקטים, תייצגו את עצמכם בכבוד, והמון המון הצלחה. לכל תלמידי המיוחדים והיקרים, הגענו לקו הסיום בשעה טובה. הגיע הזמן שתפרסו כנפיים, תמריאו, הגיע הזמן שתהיו עצמאים, מאמין בכם כמו שהאמנתי לאורך כל הדרך. שיהיה רק בהצלחה. שכבת י"ד היקרה, אני מאחלת לכם המון הצלחה בהמשך. אני בטוחה שרכשתם הרבה כלים וערכים במהלך הדרך, ושתנצלו אותם כמו שצריך. בהצלחה. עומר, יש לך משהו להגיד לשכבת י"ד? סטודנטים יקרים, מאחלים לכם בהצלחה בהמשך הדרך ובחיים הצבאיים ובאזרחות. אנחנו פה בשבילכם תמיד. אני מאחל לכם שתמשיכו מפה הלאה וקדימה, תיקחו את כל הידע, הערכים והמטען שקיבלתם פה, תיישמו אותו בפרק הבא ובחיים שלכם בכלל. אנחנו גאים בכם מאוד. בהצלחה. בוגרים יקרים, רגע מרגש ממש. סיום הנדסאים או סיום 14 שנות לימוד בבית הספר. אני גאה בכם, בוגרי מכללת כדורי. אני חושבת שאתם יוצאים לחיים עם המון המון כלים. המון כלים. אני מאחלת לכם הרבה הצלחה. שתיקחו את מה שקיבלתם פה, גם מבחינה אקדמית, ובמיוחד מבחינה ערכית, ואת האהבה הגדולה שהשקיעו בכם, ותפיצו גם בתחום המקצועי וגם בחלק האישי של חייכם. בהצלחה.